סייעתא דשמיא, דיברנו שבוע שעבר על הערבוב של האור והחושך. מצד אחד, יש אור הרבה יותר לישיבה, הרבה יותר בני תורה, הרבה יותר לומדים, יש אור. ומצד שני, שבל בחושך. הבלבול שהיה עם פז, מחשבים של תורה, תר חוכמה, כל ספרים, אלפי ספרים, בעל אילן, הכל יש הרבה אור מצד אחד. מצד שני, בתוך האור, ברוך השם, יש הרבה בחורי ישיבות, הרבה לומדים, יותר ויותר של ישיבות. רואים את החיזוק יותר של התורה. מצד שני יש יותר חושך. האור והחושך ביחד מתקבל. ואז יש בלבול. הבלבול, שחושבים שמצווה, שאדם עושה מצווה, למעשה הוא עושה עבירה. אליפז חושב שהוא עושה מצווה. כיבוד אב ואם, בן של עשיו, כל המהות של מה שהם מלמדים אותם זה לעשות כיבוד אב ואם, הבית היה המצווה הכי גדולה, ואבא אומר לו, לך תערוב את יעקב, הוא חושב שהוא עושה מצווה גדולה, אבל הוא בבלבול. הוא לא יודע מה השם אומר, לא תרצח. אחד מהיסודות של הבריאה, גם הגויים יודעים, לא תרצח, לא תנאף. גם הם יודעים את הדברים האלו שהם קיבלו על עצמם, מצוות של בני נוח. אז הוא חושב שהוא הולך לעשות מצווה גדולה. הוא לא עשה לו את הטריק שלו, חכם, מרומה, הוא היה הרום. אמר לו, טוב, קח את כל הכסף שלי, אין לך כסף? אין לך כסף, אז אני חשוב כמד. אז יש פה את האור והחושך מורבב. ביחד, זה הדור ש... זה אז, והיום בדור שלנו נפרד, יש אור וחושך מורבב. יש הרבה תורה, מצד שני יש את האייפונים, את המכשירים, הרבה הרבה חושך. בהישג יד, בצ'יק, בלי בעיה, בחור יוצא, נמצא במרחקים, בהודו, יכול למצוא את עצמו בכל מיני מקומות בעולם, בתוך שנייה, הטיסות, עם זיר לזול, הכל כלום, או לנסוע לצרפת ב-100 דולר, יכול למצוא טיסות ב-50 דולר, 70 דולר, טיסות שרטרים, הכל יכול למצוא את עצמו בתוך שנייה, נמצא באיזשהו מקום אחר, על אדמה אחרת, על מקום אחר, והוא פתאום נמצא בתוך חושך, הוא אור, מצד שני פתאום החושך הוא בצ'יק יכול להגיע, האור יכול להגיע, החושך יכול להגיע, יצר רוצה לבלבל. זו העבודה שלו, לבלבל אותנו, לעשות לנו חוסר בהירות. הדברים הם ברורים, דברים ברורים, נתינתם מסיני, דברים ברורים שלימוד התורה, לימוד התורה, אין כמעט, מצד אחד הקדוש ברוך הוא נתן לעמלי התורה, נתן כוח.
למשול בכל הבריאה. הנה ראינו את יהושע, שמש בגבעון דום. איזה כוח. ויכול שמש, מהלך ששמש יוצאת כל יום, יכול לשרוף, ויכול להתקרב. יהושע הצדיק, בן של מלך, בן של הקדוש ברוך הוא, עושה את כל רצונו, עבד השם, מבין שהשמש יש לו כוח למשול בבריאה. צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, יש לו כוח לשנות. עקר שיהיה לו ילדים. אין ילדים, פתאום יכול להיות ילדים. כוח של הצדיק, שהוא יכול, שהוא קרוב לאלוקים, הקדוש ברוך הוא נותן לו כוח, שהוא יכול לברך, הוא יכול לעשות, הוא יכול לשנות דברים בבריאה. אז מצד אחד, אנחנו רואים את הכוח הגדול, את האור הגדול. ותחסרהו מעט מאלוקים, כבוד ואדם תעטרהו. תמשלהו במעשה דרך כל שטה תחת רגליו. אחרי כתוב בתהילים, כל שטה תחת רגליו, כאילו כל העולם כולו, בכפות האצבעיים שלו, תחת הרגליים, כפות הרגליים שלו, כל שטה תחת רגליו, תחת הצדיקים, מי שלומד את התורה, כל הבריאה כולה. האבן, מתחת לרשותיו של יעקב, אבנים רבו, ויקח את האבן, יש לו 12 אבנים, יש לו כמה אבנים, אבל כל האבנים נהיו כאחד, כולם רצו, גם הדומם רצה לעשות את רצון הבורא. את רצון, שרצון הבורא זה לעשות את רצון הצדיק. כולם נלחמו, כולם לעשות רצון הצדיק. אז אדם שהוא לומד את התורה, יש לו כוח חזק מאוד, הוא שליט, חזק לומד, שליט בעליונים ובתחתונים. יש לו כוח. משה רבינו, הוא מתפלל על עם ישראל כשחטאו בעגל, הוא משרת את עם ישראל באהבה, הוא מתפלל, מה אומר לקדוש ברוך הוא, הניחה לי, מה זה הניחה לי? עזוב אותי! זאת אומרת שאם הוא לא יעזוב אותו, יש לו פה כוח, הוא יכול לעשות פה שינוי. הקדוש ברוך הוא רוצה להחלה אותם כרגע, הוא רוצה לחלות את עם ישראל כביכול. ומשה רבינו מתפלל, לא, אל תחלה. הצליח בתפילה. עם ישראל לא הצליח לקחת את האבן, כמו שקוראים חז"ל, לקחת את האבן הגדולה, יש עונש כזה גדול, ולפרק אותה לפירורים וכל דבר. אנחנו סובלים קצת מהעגל, הלוכים קצת מהאבן, נוצץ אותה, וכך אבן קטנה, אבן קטנה. אבן קטנה נופלת, לא קורה כלום. לא טיפה, היה. שפחה, תזוי, השם אוהב אותי. אבן טיפה שפחה קטנה. טיפה כואב, אנחנו בגלות. כואב. בסדר, כואב פרנסה, כואב קצת קושי בשידוכים, כואב קצת קושי בלהבין, קושי במאמץ, כואב, יש דברים שכואבים. בסדר, שכנים, יש התמודדויות. אבל, עם ישראל נשאר חי וקיים. התפילה של משה רבינו היה לה כוח לשנות. הוא רצה לחלות את עם ישראל, לגמור, אמרנו, גמרנו. נמאס לי מהם, נמאס לי מהם. משה אומר, נתחלל. אני חני, סימן שיש לי פה כוח. זה כוח של הצדיקים, כוח של תפילה. בוא נתפלל לשנות. אפילו מלך מלכי המלכים, הוא רוצה לגזור גזרה, לגזרה גזרה. אפילו חרב חנה מונחת על צווארו של אדם. אל יתייאש מן הרחמים. אל יתייאש, יש רחמים. הקדוש ברוך הוא מרחם, הוא אוהב, הוא רוצה אותנו. אז זה מצד אחד את הכוח הזה, מצד שני, מה זה בן אדם, עפר ואפר, מי הוא? בא איזה יתוש קטן לטיטוס, אמרנו, גמר אותו, נכנס אלו, בלבל לו את המוח, לא יכול להיות שום דבר, אין לו ריכוז, אין לו מוח, אין לו כוח, אין לו שום דבר, היה כמו ציפור בסוף. מה זה אדם מגיע, חיידק הטורף, תראו כמה נופלים בבית החיים, תראו כמה. המחלקות האונקולוגיות, הוא כמה נופלים. אין משפחה שאין שם מת. אין משפחה אחת שאין מישהו שנפגע בדברים האלו. אני לא יודע, כלומר כל משפחה, כל מי שדיברתי, יש מישהו מהמאוחר, מישהו מסביב שאין מישהו שנפגע. התאומה שלי, של אשתי, עליה שלום נפטרה מהמחלה. היה לה. אין משפחה, אבל מה? אז מה הבן אדם, מה הוא? נגד החיידקים, נגד החיידקים, נגד הדברים, מגיע חיידק, היום יקראו לזה חיידק, מחר הם יגידו לך,
חלק, לא משנה איך תקראו לדברים, כל מיני שמות, כל מיני צורות, בן אדם הוא שום דבר, אפר ואפר, אין לו כוח, הוא רוצה לעשות טיפולים כימיים, יעשה איזשהו דברים שהוא רוצה, מה, שלא, מה שכן יעשה, מה שלא יעשה, זה לא יעזור לו. נגזר גזרה, אז הגזרה נגזרה. אז מצד אחד יש את, ה, את האור הגדול, כוח הגדול, מצד שני יש פה את ה, מה האדם יכול לעשות, אין לו שום דבר, אבל זה סתירה בעיניים של הגויים. בעיניים של הבן תורה ובן עלייה זה לא סתירה. אין עוד מלבדו, הקדוש ברוך הוא ואתה מושל בכל, ובידך הכל, ובידך הממשלה, כוח והממשלה והעוז, והנצח והגבורה והתפארת, הכל בידיים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רב רחמן. אין, זה לא סתירה. הקדוש ברוך הוא הכל בידיים שלו. אבל לא כל הארץ כבודו. וכמו שכתב בנפש החיים, שכל התהוות ומציאות העולם, בכל רגע זה רק מאיתו יתברך. כל מציאות, כל התהוות, אין. זה לא עכשיו, תגיד הנה הפקח הזה, השוטר הזה המנוול. זה הכל מציאות יתברך, אותו יתברך ששולח לנו שליחים בכל מיני צורות. זה אומר לנפש החיים, שכל התהוות המציאות, בעולם הזה, בכל רגע, ובכל עת ובכל שעה, רק מאיתו יתברך. אין התהוות אחרת, אין משהו אחר. כל שטה תחת הגרם של הצדיק זה הקדוש ברוך הוא רוצה, זה הכל, שיש אחדות בין, בין הצדיקים ולקדוש ברוך הוא, שמתאחדים ומזדווגים עם הקדוש ברוך הוא. הכל עם הקדוש ברוך הוא, הכל הקדוש ברוך הוא מלך העולם, הכל בידו, הכל תחת, תחת הקדוש ברוך הוא. כל הבריאה נוצרה על ידי מאמר השם. ויאמר אלוקים ויהי אור. האמירה, עצם האמירה יצרה אור. אבל הגויים, הגויים לא מבינים את זה, אין להם את העולה הזאת, אין להם את התפיסה הזאת. הם חושבים על חרבך תחיה, זה הברכה שלהם, יש לו חרב, אם אני תפסתי את המקום שלי, תפסתי בחרב, נלחם לשני. אם לא, לא יהיה לי פרנסה. אני לא אלחם על הפרנסה, זה לא יהיה. היהודי מאמין, אף אחד לא יכול לדעת, אין אדם נוגע למה שמוכן לחברו כמו נימה. האדם לא יכול לקחת שקל של מה שלו שלו. וניקח, לא ישר לו שום, זה אין בזה ברכה. אדם עובד, מרמה את הבוס, עושה שם, עושה קומבינות ימין או שמאלה, מה הוא חושב, הוא מרמה את עצמו. צריך לעזור לעולם בשביל זה, לא ישר לו מזה שום ברכה. אין בזה ברכה. החסר ברכה שזה כסף ביושר. אדם מקבל ביושר, עשה, קיבל, לא ביטוח לאומי, גם גנבה. אתה עולב את הנכים, יש נכים שגם צריכים לקבל את זה, נכים אמיתיים, אנשים שצריכים. האבסוט הוא שהנכים אמיתיים לא מקבלים את זה. אך מה, כמה חנה מקבלת קצבת נכות? כלום. אבל אנשים שהולכים וזזים ורצים, הם אלו, למה? כי הנכה לא יודעת להילחם, לא יודעת ליצור, הוא נכה. הוא באמת לא יודע, מסכן. הוא לא יודע, אבל מישהו אחר גונב את זה, לוקח. זה לא עניין, העניין הוא שאדם, הם ייקחו מה שיקחו, אבל אדם צריך להיות ישר בכסף שלו. הוא לא יחשוב שזה כסף חינם. אין חינם. יש דין ויש דיין, יש צדק בעולם. כסף בקומבינות, זה אין בזה ברכה. זה לא עובד. אז הגויים חושבים כוחי ויוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אז הם כל אחד אומר, אני חי על חשבון, הוא חי על חשבוני, הוא לוקח ממני. הוא לוקח ממני, הוא פתח פה עוד חנות. הוא לוקח לי את הפרנסה. היו שתי בעלי דפוס בבני ברק, דפוס ידוע. אז אחד בא ופתח דפוס ליד השני. אז הוא בא ועוזר לו, ואומר, בוא אני אגלה לך את סודות המקצוע. בוא תשמע, מפה אתה יכול לקנות את הדיור, ומהדפים אתה מזמין במצרים, ותביא את זה דרך הקרונות דרך שמה. הוא לא הבין בהתחלה מה קורה. אתה מספר לי את סודות המקצוע? אתה בא לומר לי, תשמע, את הדיור אתה קונה מפה, ואת סודות המקצוע, תשמע, אתה רוצה להרבה בתוך הפיצה, תשים בפנים,
כן, החומוס, שזה יהיה, בפנים יעשה לך את הפיצה טוב ותשים בפנים ככה חלב, אתה מגלה לי את הסודות. הוא הולך ואומר לו, תשמע, יש לך דפוס, נקנה את זה מפה, תעשה את זה משם. הילדים רדחו, הבן של הבנאדם, אמרו, מה זה? אתה מגלה למתחרה שלך את כל הדברים? הוא בא ועושה מולך חנות לא מספיק. אתה הולך ומגלה לו? אומר לך, ריבי, פרנסה משמיים. מה עכשיו? תודה רבה, הנה הוא יוריד עכשיו ממני את הלחץ. מה שהכסף שצריך לבוא אליי, יבוא אליי. זה לא ייקח ממני כלום. וכך הוא חי באמונה. ולא קרה כלום. זה נראה אולי בהתחלה ככה הוא נראה מפסיד, זה נראה שפותח. אבל מה שפרנסה משמיים, אף אחד לא יכול לקחת מהשני. אבל השקט, היצר אומר לתאווה, תבקש נפרד. הוא רוצה להיות לבד, רוצה לאכול לבד. כמו אותו החיה הדורסת, לוקחת את האוכל והולכת למאורה שלה, נאכולה את זה לבד בשקט. לתאווה יבקש נפרד. מה לקחת את זה לבד, לעצמו? אז הוא כל אחד חי לעצמו, אז הגויים חיים לעצמם. בשקט ישראל, עם ישראל, הוא לא חי לעצמו, הוא חושב על השני. מה אני יכול לעזור לשני, איך אני יכול לעזור לו בעסק, איך אני יכול לעזור לו שיצא, זה לא לוקח ממני כלום. הקדוש ברוך הוא מלך העולם, הקדוש ברוך הוא הכל ממנו. בוא נעזור לו, בוא ניתן לו. זה מלכות, זה יהודי שיש לו מלכות ומעל, לא מסתכל על זה, הוא חושב על חרבך, תחיה. חושב שהלכה על החרב שלך, שהוא חי על החרב, הוא גוי חי על החרב, הוא חי על החרב, שהוא חושב שהחרב שלו, זה מה שנותן אותה ממקום המחיה, החרבך תחיל, זה נורמלי לגוי, אבל יהודי, הוא עוזר לשני, בגוי בעסקים כל אחד עצמו, לא עוזר, אם הוא עוזר, אז הוא רק מחפש מה הוא יכול לקבל את זה. פורם עסקים, פורם זה, מה אני ארוויח מזה מידע, כדי שאני אקבל, אבל הוא לא מודיע באמת שהשני ירוויח בעסק. אבל יהודי מאמין, הוא בחרת בחיים. שאדם לא משיג, אין אדם משיג, הוא לוקח ממה שיש לו, אלא מכוח שזה רצון השם. כל מה שאדם משיג, זה הכל מרצון השם. הוא עכשיו יודע עוד גמרא, רצון השם. הוא קם עוד בוקר, כמובן שהיה לו בחירה, אבל הכל זה הקדוש ברוך הוא נתן לו את הכוחות, הוא נתן לו את הזכות. ברוך חלקנו שבראנו לכם דור ונדענו מן התורים. נתן לנו תורת אמת, הוא נתן לנו, וחיי עולם נתן בתוכנו, הוא נתן את זה בתוכנו. כל אחד יש לו כוחות אחרים. אף אחד לא להישבר ממה שיש לכוחות. אחד יש לו יותר זריז, אחד יותר איטי, אחד יש לו ראש יותר מהיר, אחד יש לו ראש יותר לאט. כל אחד עם המעלות שלו. יש אחד שאוהב יותר ניקיון, יש אחד שאוהב פחות ניקיון. עכשיו בבית הזה אחד יותר ינקה את הבית, זה ינקה פחות. כל אחד עם המעלות שלו משהו, אבל לעבוד את השם. ממה שיש לו את האתגרים שלו. אבל אדם לא נוגע במה שמוכן לחברו אפילו כאילו נימא. אז אם כן, אז הקדוש ברוך הוא נותן בבריאה לבן אדם כוח. כל שקע תחת הרגליו. שכל, בפרט לצדיקים, שכל עולם הם תחת הרגליים, שיש להם את הכוח למשול, אפילו לעצור את השמש, כל הדברים. ואנחנו רואים את זה ביעקב אבינו, כתוב, והיה כן את חלקת השדה אשר נתן, שם שמו עלו, הוא קנה את זה מיד בני חמור, אבי שכם, בבר כסיתה, ויצב שם מזבח, ויקרא לו אל אלוקי ישראל. הוא שם שם מזבח על ה... על השטח האדמה שהוא קנה, ורש"י כותב שהקדוש ברוך הוא קרוא אל ליעקב. ומצד אחד הוא שם שם מזבח, הוא קורא לו אל אלוהי ישראל, מי זה ישראל? ישראל זה יעקב. אז הוא קורא לקדוש ברוך הוא שהוא אל, השם הוא אלוקים שלי, והקדוש ברוך הוא אומר פה, קרוא ליעקב, קרוא אל ליעקב. זאת אומרת שיעקב היה לו בחינה של אל. בחינה של אלוקים. ואנחנו לא מצינו שהוא נענש על זה. אמנם אומר המדרש, כתוב המדרש ככה, אמר אבונה ככה, בשם ראש תקיש, אפילו חזן בית הכנסת אינו נוטל שכרה על עצמו. יש חזן, חזן בית הכנסת. הוא אומר, נכון, אז הוא אומר, משלמד הרפה משנה, נכון? אז הוא
שחזן בית הכנסת הוא נותן לזה את זה, אבל הנשמה של בית הכנסת, זה נותן לו פתיחה, זה נותן לו, נכון? ולכן נותן אותה, אבל לא נותן שכרה לעצמו, אומר, יעמוי, הוא נותן, הוא אומר מישהו אחר, מקסימום, אומר מישהו אתה מבקש, אתה יכול להעלות אותי? הוא לא אומר, יעמוד יוסף בן זה, הוא לא אומר, הוא אומר את השם של מעמיד את עצמו, הוא לא נותן שכרה לעצמו, אז הוא אומר, אז איך ליעקב אבינו, כביכול, ויקרא לו אל אלוהי ישראל, איך הוא בעצמו קורא את זה? אומר לו, אתה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה היית נותן שכרה לעצמך? מחר ביתך זינה יוצאת ומתענה תחת חמור בן שכם דתיב וצאתה זינה בת לאה ובת יעקב. אם כן, נענש את זה. כשאדם אומר, טוב, כוחי בעוצם ידי, שאני יכול הכל לעשות, טוב, הוא נענש. מה אתה חושב? אז יראו לו את הצעה, מה אתה חושב שכל העולם תחת השליטה שלך? אז הנה תראה את הבת שלך מה יקרה לה. והנה הוא רואה איזה שליטה, איזה נעליים, בא איזה חמור, שכם בן חמור, מה זה, ותפסו אותה והיה עליה. שדרכה, שלא כדרכה, נאמר אותה. והיה עליה, וכך ניסה לה לעשות דיבורים. אז מה יעשה את אחותינו? שם כעסו, ואז אנחנו מחרתם אותי. ומה קרה כל הסיפור הזה? התחלת להרגיש בקש יעקב לשבת בשלווה? ואתה רוצה לשבת בשלווה? רוצה גם תורה. וגם לשבת בשלווה, גם תורה. אז זהו, הרגשת גבוה מדי. תראה מה קורה עם הבת שלך. והיה עליה. רואה איזה בושה זה? אפילו היום זה בושה. בחורה, מישהו תופס אותה ויוצאת ומישהו מענה אותה ואונס אותה. מה זה? זה נעים למשפחה, זה כבוד למשפחה. רק מי התחתן איתה? כתוב שהיא, כתוב בחדן שהיא לא רצתה לצאת. היא לא רצתה לחזור לאחים. מה היא אמרה? למה היא לא רצתה לחזור לאחים? אמרה אף אחד, מי התחתן איתה? זהו, אמרנו, נגמורה. אני מחוקה. נגמר. נמחקתי. עד שהבטיחו לה, שהתחתנו איתה. אל תדאגי, ילך. אנחנו מבטיחים לך. אז היא הייתה מוכנה לצאת. אותה היית צריך לשכנע. אל תחשוב שאתה אהם. יש גם אפלות. אם כן, כשאנחנו מברכים בבוקר ברכות השחר שלא עשה מגוי, ומרגישים את העושר ואת הרוממות שהקדוש ברוך הוא הבדיל לנו מן הגויים. ישראל אשר בך יפאר. שישראל הוא מהלך אחר. עשה ומתנו באמונה, אשרי ילדתו, שרואים מישהו בן תורה, שמתנהג כמו שולחן ערוך, כמו שבאמת צריך להתנהג, מדבר בדרך ארץ, מתנהג בצניעות, כמו שצריך. אנשים אומרים, אשרי ילדתו, אשרי פלוני שלמד תורה. הנה, וואו, אני גם כן רוצה לראות ככה, וואו, תראו איזה איך הוא מתנהג, תראו איזה דרך ארץ, תראו איזה ילד טוב זה. גם אני רוצה ילדים כאלו. רואים את זה בפרט בשולחן שבת. באים, נגיד, אנשים באים, אני רואה את זה. באים אנשים לישיבה, גויים, או כל מיני גאים, או כל מיני אנשים, שאפילו... אנשים שלא זכו לראות מה זה שולחן שבת. ופתאום הם רואים. וואו, כולם יושבים, מסביב לשולחן, ואמא מחלקת את הגפילטפיש, או את הדג. כן, את הדג, את המורוקאי, המפריט על החריפים שם, ואמא מחלקת את הדגים, את הדברים. והוא אומר, וואו, איך הם יושבים, איך הילדים יושבים, לא אוהבים, לא צועקים, כולם יושבים בדרך ארץ, יש אבא שמנהיג את השולחן, יש דברי תורה, יש זמירות, יש דברים מעניינים. וואו, כזה אני רוצה. גם את זה לי, אני רוצה את הטעם הזה. תאבי החיים זכו. גם אוהבים גדולה בחר, אני רוצה את הטעימה הזאת של התו. אני רוצה גם לטעום מה זה שבת. אני גם כן רוצה לראות מה זה המתמים, מה זה הדברים האלו. אז זה שלומדים תורה, זה הזכות שרואים בן תורה שיושב ולומד תורה. גם אני רוצה ככה להיות.
אבל זה לא ביום אחד נוצר. יעקב אבינו, ההורים שלו שלחו אותו לחרן, להתחתן. מה קורה? הוא יוצא בדרך, בבית מדרש השם ביום 14 שנה. שלחו אותו ללמוד תורה. ללמוד תורה או שלחו אותו להתחתן? מה קרה שלחו אותו? שלחו אותו לגמרי, זה 64. זקן כבר, יאללה. שלחו אותך להתחתן? מה אתה עכשיו רוצה? עוד חודש, עוד חודש, עוד שנה, עוד שנה. אחרי בזמן אתה עוצר ככה 14 שנה, אתה עוצר שם בבית מדרש השם בערב. וכולם שואלים את השאלה. אבל הנקודה הוא... זה ההכנה, הוא הרגיש שזה, הוא לא עשה הפסקה. הוא לא יכל עכשיו איך הוא התחתן. זה הכנה. לא ביום אחד צומחים, ופתאום ביום אחד מין גדולי ישראל, ביום אחד ידים שהוא מספרי ישראל, אשר מחי פעם. וביום אחד פתאום מישהו נוצר, פתאום בן אדם נהיה עם מידות טובות, פתאום מישהו נהיה, יש נטיות לבן אדם, אבל פתאום בן אדם נהיה, ככה נהיה בן תורה, נהיה בן עלייה. לא, מתחיל, היום ככה, עוד ככה, פתאום הוא רואה שהוא מסוכן. הוא קם, פתאום הוא קם עוד יום, פתאום עוד יום, הוא אומר, הנה אני יכול. הוא לומד עוד סדר וזה אומר, רגע, הנה, למדתי, אבל זה לא ביום אחד נבנה. זה מהלך, עושה את זה עוד שנה, עוד חודש. זה אומר, אוקיי, אז יופי, אני אתן תורה. 14 שנה הכין את עצמו, יעקב אבינו, בישיבה של שם בעבר, הנה ללמוד תורת השם, ללמוד מסורת השם, מנוח. לראות מה דרכי השם, איך להתנהג, מה זה מצוות ואהבת לרעך כמוך. כותב הספר תומר דבורה, פרק א', כל מה שהוא כותב זה קודש קודשים. מי אל כמוך? מסביר על המידות של הקדוש ברוך הוא, המידות של רחמים. מי אל כמוך? מי האלוקים? יכול להיות כמו הגדול, כמו הקדוש ברוך הוא. למה? מה הגדלות של השם? הקדוש ברוך הוא, יש לו גדלות גדולה שהוא סובל את החוטא. והוא ממשיך לתת להם לאכול. אדם חוטא, הולך נגדו, בא עם כלל שלטון, יורה עליו, והוא שותה, סותה, וממשיך לתת לו כדורים. הוא לא תלבות, נותן לו עוד כדורים, נותן לו עוד חמצן לנשום, נותן לו עוד כוח להזיז את היד. מי אל כמוך? מי יכול להיות אל כזה גדול שגם שחוטאים הוא אוהב את בניו של עם ישראל, את בנים אתם מאשר לפחים? מי אל שיכול להיות כזה דבר? אדם רגיל שהוא מרגיש בגידה, הוא יורה והם יעד אותם בין אנשים, לא ישיר שום דבר. מי אל כמוך? נוסע עבור ועובר על פשע. מי יכול להיות כזה דבר? אל כזה דבר. והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו עם רחמן, שהוא אוהב גם את החוטאים, וכל שכן מי שלא חוטא, מי שעושה עוד מצוות ומנסה לעשות מצוות, הוא אומר, אבא, אני רוצה להתקרב אליך. אז כל שאדם עושה עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, הוא מחזק את האהבה שלו לקדוש ברוך הוא והקדוש ברוך הוא אליו, מחזק את הקשר על ידי כל מצווה ומצווה. רק רוצה להתקרב. ומה הם משלילים? קדוש ברוך הוא, גם אם אדם נופל, ממשיך את האהבה שלו קיימת לנצח על ידי האדם שהולך בדרכי הבורים, הוא עולה בסולם השלמות, הוא מתקרב להשם, הוא נושא יותר ויותר קרוב. היו שתי אנשים בכפר חסידים, בהתחלה במדינת ישראל לא היה הדרכים סלולות, עפר. אפילו עד ציון, רק לפני שנה, היה חדר האחרון שסיימנו לשים בו רצפה. היו חדרים אפילו בלי רצפה. זה האדמה. שובילו בהם אדמה. מוכון. ואז עשו מדינת ישראל שפתחה, שעסקים את המדינה, אז התחלה הלכו כבישים ראשיים. קודם כל נגיד לחיפה, קודם כל כביש 4, כביש זה. יש את הכבישים הראשיים שיכולו ללכת, ואז בכל עיר, איזה שהוא עיר שזכתה, אז עשו, אז שוב היו סוללים את הסולל בונה, היה חברת סולל בונה, והיא עשתה את הכבישים. אז היה שם, בכפר חסידים, שתי אנשים שעשו.
עמדו בשמש, והגיע חבית של, לא כמו שלום שיש את כל הטרקטורים, ואת כל הציוד, עמדו בשמש, ומוציאים את המתלחכים, ומחממים את הזפת, ושופכים, ועושים לך את כל העבודה הזיפנית הזאת. אז אחד יורש עולם הבא, אחד לא יורש עולם הבא. מה? האחד אומר, יש פה אישה סטנה, איך היא כל יום תלכת לשוק, ובאה עם העגלה שלה, ועכשיו צריכה לקנות את העגלה שלה נכון, לקניות לכבוד שבת. אני עושה עכשיו את המעבר בשביל שהיא תוכל לעשות קניות לכבוד שבת. אני עושה את המעבר ליישוב ארץ ישראל. אני עושה את המעבר כי אני רוצה לקבל את הכסף כדי שיהיו לילדים שלי כסף ללמוד תורה. ללכת לישיבות, ללכת לעשות, לקיים מצווה, לפרנס את האישה. הוא מתחייב. הוא מתחייב את זה, קיים, הוא מקבל עולם הבא. אותו דם, האדם, השני, סתם אבל, כמו חמור, הוא אומר, אני מקבל, אבל פרוטות, אבל הוא קיבל את הכסף וזה, זה נגמר. הכל זה הולך במחשבה. אם האדם חושב לפני שהוא עושה מעשה, מכניס את המחשבה שהוא הולך לעשות את זה לשם מצווה, אז זה יהיה לשם מצווה את אותו מעשה. האדם אומר, עכשיו אני הולך ללמוד תורה. לחזק את האהבה ביני לבין הקדוש ברוך הוא. שנושא אבון ועובר על פשע. הקדוש ברוך הוא נושא אבון והוא אוהב אותי, אז גם אני אוהב אותו. ואני עושה ואני לומד תורה כי אני אוהב את הקדוש ברוך הוא למען שמו באהבה. אני אוהב אותו. אז אני אתפלל אליו. אני אוהב את השם. אני אוהב בכל ליבי ובכל נפשי. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה מחייך. אתה אוהב אותי. אני אוהב אותך, מחייך לך. תלך בחזרה. ואז עוד חיוך ועוד חיוך, החיוכים ממשיכים. רק חשבת על זה. אתה מחזק את עצמך עוד ועוד מעשה לבנייה של קשר עם הקדוש ברוך הוא. אז יעקב אבינו התכונן ללכת להתחתן. אבל מה הוא עושה? הוא בונה את עצמו קודם. איפה בישיבה? הכל נמצא בתורה. דרך החיים. התורה זה העיקר. ועל הכל. פעם אחת באה משפחה אחת לחפץ חיים, והיא רצתה, רצו לשלם כסף להעביר את הקבורת אמם לארץ ישראל. יש מצווה שיקברו בארץ. מה יותר טוב גדול להיקבר בארץ? אמר להם החפץ חיים, נכון, אברהם אבינו קנה ב-400 שקל כסף, עובר לסוחר, מרת המכפלה, הוא קנה, אבל זה היה לפני מתן תורה. היום אחרי מתן תורה אנחנו קיבלנו שהתורה זה הכי נעלה, והתורה זה גבוה מעל גבוה ויותר גבוה מנבואה. ולכן אם יש לכם את הכסף הזה, ואתם רוצים לעשות עילוי נשמה לאמא, אומר להם החפץ חיים, אל תעלו אותה לארץ ישראל, תשאירו אותה מחוץ לארץ. כי התורה זה יותר גבוה, לימוד התורה זה יותר גבוה. תיקח את הכסף הזה ותיתן את זה למלא תורה, תיתן את זה לאנשים שלומדים תורה, והלימוד התורה זה יהיה הזכות הכי גבוהה, ותלמוד תורה כנגד כולם. אם אנחנו רוצים, רבותיי, להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה יש לנו פה את ההזדמנות, בית השם, מקום הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אנחנו רוצים לחייך לו בחזרה, אנחנו מראים לו שאנחנו לומדים את התורה, אנחנו עושים את התורה, כי הם חיינו ואורך חיינו, ובהם נהגה יומם ולילה, אנחנו לומדים בזה ועוסקים בזה, ומראים שזה הכי חשוב, אז אנחנו מקבלים, מחייכים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מחייך לנו, נותן לנו את האהבה, וכל שטה תחת רגליו, כל העולם כולו נמצא תחת רגלי המלא התורה, עד שיש כוח אפילו להגיד לשמש בגיבון דום. מיכל אלה ולקשה עבור. אמן.
Amen.